לילה טוב לחברת הכנסת איילת שקד, הבית היהודי. לילה טוב. את מכירה את הקונספט הזה, אני שואל 20 שאלות בארבע דקות, ואת מנסה לענות על כמה שאת מצליחה. מוכנה? מוכנה. יפה, נתחיל. מה שלומך? בסדר גמור. 19 שנים אחרי, 4 בנובמבר היום, יש לך איזשהו לקח אישי מרצח יצחק רבין? אני חושבת שצריך לשמור בכל מחיר על הדמוקרטיה, ולדעת לשים קו אדום אלימות כמובן, המילולית אני מדברת, והפיזית זה ברור. גם באלימות המילולית צריך מאוד להיזהר, בעיקר באופן ספציפי לאנשים. באווירה הציבורית היום שהקצינה לשני הצדדים, עלול להתרחש רצח פוליטי נוסף לדעתך? תשמע, לצערי כן. קודם כל, אם אתה תסתכל על דף הפייסבוק שלי, תראה את הנאצות והכללות שם, זה עובר את הגבול. ודבר נוסף, תראה, הסיפור של יהודה גליק, ניסיון ההתנגשות, זה סוג של פוליטי לאומני. התחלת את הדרך שלך הפוליטית בליכוד, למה עברת לבית היהודי? מפלגה יותר גדולה. אבל האמת שרצינו להקים מפלגה של דתיים וחילונים, ככה שתרוץ ביחד ותעבוד ביחד, דתיים וחילונים, וזו ההתחלה. נו, אז מתבקש לשאול, את לא מרגישה קצת כעלי התאנה החילוני של נפתלי בנט? אני נראית לך כמו עלי תאנה. לא, כיור סיעה, מי שמנהלת את העבודה הפרלמנטרית של הסיעה בכנסת, חברה בהנהלת קואליציה, מנהלת את הפעילות הפוליטית, אני לא הייתי מגדירה את עצמי עלי תאנה. אוקיי, כמה זמן לדעת איך הקואליציה הזאת תחזיק מעמד? לדעתי תחזיק, אנחנו נעבוד לפחות עוד שנה ביחד, אם לא יותר מזה. ואיך חברייך התל אביבים מקבלים אותך ואת הדעות שלך? באהבה רבה, אנחנו לא חייבים לחשוב אותו דבר. יש לי המון חברות טובות, חלקן באמת שמאלניות, חלקן ימניות, אנחנו מסתדרות היטב, שמות המחלקות בצד. תשמעי, היית יושב ראש הוועדה לשוויון בנטל, הצלחת או נכשלת בכל הנוגע לשילוב חרדים בצה"ל? זה עוד מוקדם לומר, צריך לחכות לפחות 4 שנים, לראות באמת אם יעמדו ביעדים גם עוד 4 שנים, כרגע הכל בסדר, עומדים ביעדים, אבל זה באמת מוקדם מדי להגיד. חווית בעבר אפליה כלשהי על רקע היותך אישה? תראה, אני כל השנים הייתי בסביבה גברית, אם זה בצבא בגולני, בפקולטה להנדסת חשמל, בחברת הייטק, ועכשיו בכנסת תמיד הרוב סביבי הוא גברי. אני באמת עוד בסדר, אני חושבת שיש אפליה בשכר, זה דבר שצריך לתקן. חוק עוקף בג"ץ שיזמת עלול לערער את מעמדו של בית המשפט העליון, תסביר לנו למה זה טוב. טוב, אני כבר כופרת בשם הזה, אין דבר כזה חוק עוקף בג"ץ, יש אולי פסיקה עוקפת כנסת. אם היה לנו 10 דקות הייתי מסבירה. אבל בגדול, אני חושבת שהפסקה הזאת הכרחית לעקרון הפרדת הרשויות. יש היום סיטואציה שבה בית המשפט לוקח לעצמו סמכות של המחוקק וצריך לתקן את זה. באיזה חוק שיזמת או היית שותפה אליו את גאה במיוחד? בחוק שאתמול עבר בקריאה שלישית ונכנס לספר החוקים, זה מכונה חוק המחבלים, אבל זה אומר ש... שופט יכול לקבוע שרצח נעשה בנסיבות מחמירות, ואז לאותו אסיר אי אפשר לקצוב תונשו לפחות מ-40 שנה, ואי אפשר לשחרר את אותו אסיר בעסקאות עתידיות. על מה היית מוותרת מורת שלום? על מה היית מוותרת? על אזרחות לגדעון לוי. על מה לא היית מוותרת מורת שלום? ירושלים, רמת הגולן, יהודה ושומרון, בקעת הירדן. לאיזה חבר כנסת מהאופוזיציה את יכולה לתת מילה טובה? יש הרבה, כי יש חברי כנסת מעולים, באמת. אבל דוב חנין הייתי רוצה לתת לו מילה טובה, גם כי הוא והבן שלו אוהדים הפועל, כמו בעלי והבן שלי, וגם כי אני עובדת איתו בצורה מאוד טובה על בינוי פיצוי פינוי בתל אביב, ואני חושבת שעושה עבודה מצוינת. תשמעי, לפני כמה חודשים השווה אותך ארדואן להיטלר, זה הרגיז אותך או הצחיק אותך? טוב, קודם כל שיסתכל במראה, אבל זה בעיקר הציב אותי, כי זה אומר שהאנטישמיות בעולם הרימה את הראש. גדלת בבית עם דעות פוליטיות שונות, למה בחרת דווקא בימין ולא בשמאל? כי זה הצד הצודק. נבחרת לא מזמן לאחת הנשים המשפיעות במדינה, יש לך שאיפות להיות ראש ממשלה היום אחד? בואו נתחיל משרת המשפטים. אם לא היית חברת כנסת, במה היית עוסקת? אני מהנדסת מחשבים, ויש לי עוד מקצוע. יש לך איזה חלום שלא הספק להגשים? אני מאוד הייתי רוצה לטייל במרוקו ולהקים את המקבילה הציונית לאומית לקרן החדשה לישראל. ואיפה את רואה את עצמך בעוד 10 שנים? טוב, אי אפשר באמת לדעת, אבל אני מקווה מאוד שבעמדת השפעה רצינית. איילת שקד, 2020. הצלחתי. הצטיינת לא רק בכנסת, אלא גם אצלם בראש בראש. ענית יפה מאוד, ואפילו ראיתי אותך עונה את התשובה המלאה שרצית בעניינים הפוליטיים, שזה יפה. תרשי לי להיפרד ונמשיך רגע לקשקש. תודה שבאת אלינו. עד כאן ראש בראש להלילה. אנחנו נתראה כמובן בשבוע הבא. אחרינו החדשות הלילה עם דוריה למפל וליאור פרידמן. בינתיים שיהיה לכם לילה טוב ושקט. להתראות. הצלחתי? שאתם הפועל בבית. כן, כי הם היו קיבוצים. אבל הם היו אתמול במשחק? הם לא היו. היה בבית ואני מתקשרת ואומרת לו, הנה עכשיו אני מעבירה את החוק. הוא אומר לי, מה חוק? יש את הדרבי, את לא מבינה איזה טירוף. אז אני הייתי שם עם הבנים. כן? היה שם טירוף.